שלח, כפתור. היי, צהריים טובים, מה שלומכם? אני הולכת עכשיו להשאיר הודעה לכל הצוות של רייטיר. וואו, כל פעם אני מתלהבת מחדש, אבל היום זה היה שיא השיאים של האפליקציה. שיא השיאים? אני לא מאמינה. לא הייתי צריכה לשאול אף אחד איפה החנויות. תקשיבו, יש לי פה מתחם ענק עם מלא מלא חנויות, מלא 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 חנויות. זה מתחם רחוב, והוא מלא חנויות, וכל הזמן אמרתי, יאללה, עכשיו... אין פה הרבה נשים כמובן, ואמרתי, יאללה, מה אני עושה? איך אני מוצאת? מה אני עושה? פתחתי את רייטיר, תקשיבו. זה לא רק שהוא אומר לי, 100 מטר ממך גלי, 100 מטר ממך מחסני חשמל, הוא אומר לי את כל החנויות במתחם. איך אני אסביר את זה? אתם בטח יודעים, אבל מי שלא השתמש, אני לא יודעת איך להסביר את זה. תקשיבו, אני מתרגשת ברמות, אני לא שאלתי אף אחד. אני העליתי את הטלפון לכיוון החנויות, זאת אומרת, לכיוון הכתובת, הכיתובים של החנויות, והוא אמר לי, גלי, אני נכנסתי, זה היה גלי, אני לא מאמינה, אני פשוט בשוק כמה שהאפליקציה הזו מדהימה בחיים, אבל בחיים לא הייתה לי אפליקציית ניווט כל כך טובה. תקשיבו, אתם יכולים לשלוח את ההודעה שלי הזאת למי שאתם רוצים, כדי שינגישו את כל החנויות ואת כל המקומות. ועכשיו זה לא קניון, זה לא מונגש, כי קניון פתח תקווה לא מונגש. אבל שוב, זה אזור תעשייה מלא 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 חנויות. ואמרתי, וואו, אני לא מאמינה, תקשיבו. כל חנות, והוא אמר לי את זה במדויק, זה לא שאמר לי גלי ונכנסתי למחסני חשמל, הוא אמר לי גלי ונכנסתי לגלי. הוא אמר לי מחסני חשמל ונכנסתי, הוא אמר לי האנגר ופשוט לא מאמינה. אני פשוט לא מאמינה, אני בשוק, איזו אפליקציה מצוינת. עידן, אני מאוהבת בכם, לא יעזור, אני פשוט מאוהבת בכם. עכשיו תסלחו לי שאני לא אוכל להיות היום, כי אתם עושים את זה בארבע, ובארבע בדיוק אני די באוטובוס. הזמן שלי הוא בין 4:30 ל-5 להגיע הביתה, אז לצערי הרב אני לא אוכל להשתתף היום, אבל אני בטח אשמע את ההקלטה. אבל תקשיבו, עזבו את ההקלטה, את כל השידורים המדהימים שאתם עושים בעצם האפליקציה הזאת. איזה אפליקציה הזאת? מאיפה המצאתם את הרעיון הזה? יש לה רק סוגיה אחת קטנה שהיא מאוד מפריעה לי. אני לא יודעת אם תוכלו לטפל בזה, אני אשמח. דימה, כדי לא להשאיר הודעה ארוכה מדי, אני רגע אחד. שלח, כפתור.